אם אני אראה אני אראה לך, יש עלי דאבל טאפ. אנרגי אמו, יואב היר. יש לי ווינמן. אנרגי אמו היר. יאללה, we can go, we can go. יאללה, אתה לא רוצה. נו, למה אתה עושה את זה עכשיו? מה אני עושה? The champion just fell. They must not be very good. Level 2. Ultimate accelerant here. I suspect we'll find something here. Emil. The ring retracts in 1 minute. Ready, it's zipline time. Throwing jump pad. Yeah, he gets it. Looks like some enemies have been here. The ring isn't very close. 45 seconds. No, I'm not sure. Looks like some people have been there. Volt SMG here. Some research in this area. Energy ammo here. וואי! אני במוזמביק אבל בלי תוספת, אני לא אוהב את הרעיון. ווינמן בלי שום תוספת עליו, לא מחסנית, לא כוונת, לא כלום. כן, אם אתה רואה את התוספת למוזמביק, זה באמת אני צריך. ככה יאללה. ספידפייר בתיבה. Deploying a variable. Got a hop up here. Double tap trigger. Care package. Optics here. Sniper. Yo, we should def check out that care package. Throwing jump. Must go faster. No, no. Ahí, tipo. Check it out. Survey beacon up here. Okay, okay, okay. Get ready. I'm coming for you, friend. רגע, רגע, אל תלכו, אל תלכו. Long go. יאללה, עשיתי זה. אתם באים? Be good to watch over there. I'll do it. Helmet here. Level 2. Shamati. Potik kahol bifnim. Oh, ani lo motze et aimer point hazeh. Spitfire here. Ken. אם אני אמצא טריפל טייק אני פשוט אקח טריפל טייק, אין לי ברירה. זה לא לעניין לא למצוא את האמר פוינט הזה. יאללה, אתה בא? Come with me. Come with me if you want to die. Another variable for the lab rats. Close it. So you're gonna come back here, Nakhon? Got an enemy out there.
Vienen, pon, popo. Un condurumet, de pasa. הרגתי מישהו על הגג. הרגתי. תמשיכו, תמשיכו. מישהו מקובן עליי עם דבורשן. לא, לא, לא. הם פה, הם בפנים. אם אתה מגזגז להם את הבית, אתה גמרת על אימא שלהם. הנה הוא בפנים, תסתכל עליי. תקלה, הוא קפץ החוצה אחד. הרג אותי, הרג אותי. אני מת. תגן על עצמך, תגן על עצמך. אך. לא, אני באמצע מילוי כוח, הרגו אותי. אני לא דבר שאני גמר עליי. כן, אם שילה יושבת עליך ו... ראית מה אפשר לקנות? אייל? כן, ראית מה אפשר לקנות? סלקט פייר עם פראולר ומחסנית וטיק סגול אני חושב. שופינג! This is going to be fun. Science rules all. With its help. We will too. This is your champion. No. איזה מושב? מוכר לי, אשדוד. אוקיי. כן, ליד יגיע, ליד זה תעופה. לא, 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 לא. רבע שעה בכביש נקי, 20-25 דקות בכביש עמוק. לא, לא, לא רואה. כן, זה שש פעמים צריך ללחוץ. הוא גם שואל אבק. כן, תביא איתך, אני אביא לך סטריט פייטר במקום. אם אתה רוצה. מה שיש תביא. יש לי מחסנית וכאלה על הסטריט פייטר ועד לתחום. אפילו שיש פה עוד אחד. I need, bring it. תוריד. קח כדורים. אני הולך להביא את המחסנית כי הוא לא הביא לי. אני מוריד וולט ברגע שאני...
e non intanto zombie ne ho vede l'altra volta. Vai, skin mogeile schala triple trick. Anashima sem revive. Enemy spotted. Let's explore this target over there. No, ba bort. I have an extended sniper mag here. Jeszcze co gol, jeszcze co gol. Dobra. Mother wingman. Ah, wingman. לא, לא, אני לא רוצה מוינגמן, אני רוצה מוזמביק. תחר 301. נו, איפה הוינגמן? הורדתי פה אנרג'י אם אתה צריך. תסמן לו את האנרגי הזה. לייטמג, לייטמג בשבילך. אופטיקס פה, קלוס רנג. אני יכול לעשות את זה. צריך להחזיר פה, המר פוינט. יש לי בו. לא, ראיתי, ראיתי אותך. Extended light mag here. Energy ammo. Devotion here. כשנייה יש לי פה אנשים נראה לי. לא. לא לא לא. זה אני ואני עם הרעש הזה. בוא לשם? כן. Someone's been there. Care package coming in. Okay. We're gonna throw them in Podine. Keeping a mindful eye on that area. לא רואה אף אחד. השתמשו אפילו ברווייב שם. בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי. מה אכפת לך ממנו? Charge tower over there. Charge him up. That's a thing I say. Starting now. Portal placed. Deploying a variable. Let's go this way. Cancel that. It looks like people have been there. אייל, אייל, תראה מה עושים ממך, תראה מה עושים ממך. I will take that. אתה רוצה את זה, לא? אתה הולך לעולם הבא. רגע, הפלתי פה משהו. Death box here. P2020 here. זהו ווינגמן, לא יודע. נגמר לי הפורטל, אתה מבין? אני עכשיו צריך ללכת ברגל כמו כלב. אני צוחק, גם כשאני הולך ברגל אני יותר מהיר. או-אה? לא, זרקתי את הווינגמן. ווינגמן פה. יש עוד קיל. Here I
אמרתי לכם... כן, כן, בכל הקטע, אם לא היה לי, לא הייתי מחליף. לא, לא, תודה. כן, כן, לא רק יותר מהר, גם יותר מדויק. אפשר לצלוף? אין לו, אין לו שיל! מת! מת, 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 מת! הפיצוצים שלי על הגג חילעו את רבי תן לו תכף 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 הם עלו בזיפ אין לי מילוי לשילדים, איזה פדיחה. הנה, מצאתי, מצאתי. גדול אני בא. איפה סימנת לי את ה... זה? למטה? תודה. עפו, עפו בבלון. איפה זה שהרגתי, אבל מה, ויתרו עליו? הוא מסמן אנשים אוקיי בוא לעזור לו עוד כדורים מתה אני עושה לו גם זיפ בבא אחורה, אחורה, יאללה, אחורה, הוא ברח אתה רואה, אני כמעט נהרגתי בגלל השטות הזאת אין לי עוד שילדים אני שומע אותו, נראה לי בא משהו מעלינו, הוא מעלינו הם כולם שם, לא רק אחד. אין לי מלא כוח קודם. כן, הוא מת. בואו נהרוג אותם, הם ירדו נראה לי. שתיים מתים כולם מתים סליחה שלא השארתי חייל בסדר אייל? סולח לי? כך Oh, look. Heads up. Your package coming in. איפה התיבה השלישית? הנה, פה. בוא ככה, יש פה אדום. עזור נהיין שברתי סגול סמוך עליי שם ש...
שברתי סגול. עוד מישהו. לא יודע, שמעתי. תיק זהב לקחתי. הוא ברח. תעלה למעלה, תעלה פה למעלה. הנה הוא בא אליו, הוא בא אליו, הוא רץ אליו. עוד אחד שם. כן, לעשות לשם? יש שם אנשים בבן. יש אנשים בבניין הזה. לא, בגלל זה אני לא מתקדם, כי היו פה אנשים ברגע רץ אליו נרקומן. ממש אצלך היו אנשים, בבניין שאתה נמצא בו כרגע היה בן אדם. יש לי. לפחות תגזגז, כי הם ממש פה. אני לא אוהב להיות בשטח פתוח. גז. אחד מת. שים לו רווייב. חלש הוא לא. חייב להתרחש, למה לא בריא לי כל הקרבה הזאת. Recharging my shields. Contact with target. Great. Hostile over there. Hostile close. אני הולך, הולך, שנייה, מחכה שיהיה שקט. בטוח? יש לי טילים עכשיו. יש שם אנשים. Yeah, that's what I want to do.
Ah ja, lassen Sie mal einfach, sorry. Mal kein Werbung mehr. Giving my shields a recharge. הוא ירס, הרעש. איפה האלה שהיו פה? הנה אחד. ואתה טעו? 105 דמג'. מה אני חושב שהם קצת מפחדים? עוד אחד פה. מה, אפשר לפגוע דרך החרא הזו? אין, אפשר. חכם. 10 seconds. The ring is fairly close. Contact. Hostile close. No. The enemies are shooting at me. The ring's moving, friends. Recharging shields. Bayant, yeah? I know. More people for me to kill. Mozambique. Apex champions. GG. GG. משחק טוב. מוזמביק!